נטיעת שתילים רכים אלו. אנו מייחלים לשתילים אלו קליטה מוצלחת, צמיחה נחושה ואריכות ימים ושנים. בזכות שתילים אלו נזכור דברים גדולים שתחילתם במעשה קטן. אנו מתייחדים עם זכרם של 6 מיליונים מבני עמנו שהוכרעו בתחושת מעולים לטבח ולאובדן על ידי הנאצים ועוזריהם. אנו זוכרים בירת כבוד את עוז רוחם של אחינו שמסרו נפשם על עמם בקדושה ובטהרה, את מסכת הגבורה של יצורי הגטאות ולוחמים שקמו והציתו את אש המרד להצלת כבוד עמם, את מאבקם המתמיד של המוני בית ישראל על דמותם האנושית ותרבותם היהודית, את חסידי אומות העולם ששמו נפשם בכפם להצלת יהודים, ולהודיע קבל עם ועולם לא עוד. על כך שעברתם את אותם תלאות, עליתם לארץ, נלחמתם ועשיתם את כל מה שנדרש מכם על מנת להבטיח שאנחנו נמשיך בדרך של התקומה. שאנחנו הצלחנו למרות הכל, למרות שאיבדנו 6 מיליון מהמשפחה הגדולה,